מחר בערב, בעשרה בטבת, יש את הדברים. נקבע גם את יום הקדיש הכללי. אנחנו נעשה מוסר, גם נעשה דרכו של מוסר, גם נעשה אולי לקחים אלינו. אבל לפני, ננסה למצות רגע איזושהי הבנה של עומק היום הזה, כמו שנקרא בנביא, עצם היום הזה. עשרה בטבת, כמו שאנחנו יודעים, עשירי לעשירי, גם כן תאריך מיוחד, י' בחודש העשירי, שהוא ראשון בשלושת הצומות שאנחנו מתאבלים על חורבן בית המקדש, בו הוא שם מצור על ירושלים, בדלת נבוכדנצר, מלך בבל, הרב י"ז בתמוז נפרצו החומות, תשעה באב נחרבה העיר, ואחר כך גם יש ביתר, מומי ביתר. זה נקרא צום הרביעי, צום החמישי וצום העשירי. כבר קדמונים צרפו לצום הזה עוד שני אירועים שנקשר אותם. אחד זה תרגום התורה ליוונית, שכתוב שהיה יום קשה, יום שנעשה בו העגל, החז"ל, וירדה חשיכה לעולם שלושה ימים. כבר חמור. בתרגום התורה ליוונית, היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. אם לא נעשה פרויקט של תרגום התורה, איך כל העמים ידעו 70 לשון את התורה? מה החושך הגדול הזה בתרגום התורה ליוונית? וגם יום פטירתו של עזרא הסופר. שוב, לא כולם היו בעשרה בטבת, אחד היה בחטא, אחד בטבת, כמו שאנחנו גם קוראים בסליחות. אזכרה, מצור אשר קראני בשלוש מכות בחודש הזה יקני, גדעני, ענייני, יקני. אז דעכני בשמונה בו שמאלית וימנית, מלך יוון אנסני לכתוב דת ימנית, זועמתי בתשעה בו בכלימה בחפר, חשב מעליי מהיל עוד בצפר, טרוף טורף הנותן יותר משפר, הלא הוא עזרא הסופר, יום העשירי ציוון בן בוזי יחזקאל, טוב לך את המחזה, למעם נמזה את עצם היום הזה. אז נתחיל מהראשונה, ואחר כך כמובן בדור האחרון צורפו לזה הרבנות הראשית את יום הקדיש הכללי לששת מיליוני יהודים קדושי השואה. המודרה מביא, היום למדנו, אתמול למדנו את הלכות קידוש החודש בגמרא. אז על פי החשבון שלנו, לעולם לא יחול עשרה בטבת בשבת. האחרים יכולים לחול, אבל הם נדחים. אפילו תשעה באב, וזה החורבן עצמו, נדחה ליום ראשון. אבל אילו היה עשרה בטבת חל ב... או כשאני אחזור... אילו היה חל עשרה בטבת, כותב אבו דרעם, מגדולי הראשונים, היו צמים אפילו בשבת. כי כתוב בעצם היום הזה. זה אי אפשר לדחות אותו. בעצם, יש משהו, מה כל כך בעשרה בטבת שבעצם היום הזה? האירוע של עשרה בטבת הובא גם בספר מלכים כחלק מהשתלשלות האירועים. ספר מלכים, בית קפה, ויהי בשנה התשיעית למלכו, בעשירי, בעשור לחודש, מנה נבוכדנצר, ויחן, ונתנו עליה דייק. אבל הוא מתואר גם במראה הנבואה של יחזקאל. בשנה התשיעית, בחודש העשירי, בעשירי לחודש, בן אדם, כתוב לך את היום, עצם היום הזה, שמח מלך בבל לירושלים. ואז הנביא רותח ונותן משל. משול משל אל בית המרי. ואמרת להם, כה אמר אדוני אלוהים, שפוט אסיר, שפוט וגם יצוק בו מים. וכאן אני אחסוך לכם תיאור לא קל של הנביא, איך העצמות, כל העצמות של ישראל, סיר אשר חיל עטבה, כאילו כל המראה שיחזקאל מעביר לעם, אתם תתבשלו ותשרפו בתוך הסיר הזה, שנקרא חומות ירושלים. עיר הדמים, מגדיל מדורה, מרבה עצים, למען תקומה תיתם חיל עטבה. מסתבר שהמשל הזה של הסיר, זה פרפרזה שיחזקאל הנביא לא דווקא אולי הוראה במראה הנבואה, אולי כן, הוא פשוט לקח משהו שהעם היה רגיל להגיד כמה פרקים לפני כן
זה היה פרק כ"ד. פרק י"א, עוד לפני הגיע המלך נבוכדנצר, נשים את המצור על העיר. ויאמר אליי בן אדם, אלה האנשים החושבים אבן והיועצים עצת רעה בעיר הזו. האומרים, ובכן העם הוא זה שאמר את משל הסיר, לא בקרוב, מה שהנביא אומר, בנות בתים, אתם יכולים להיות רגועים, בשלווה, לא, לנו זה לא יקרה, היא הסיר ואנחנו הבשר, כמו שסיר מגן על הבשר. כך חומות ירושלים הקדושות, מגינות עלינו, היא הסיר ואנחנו הבשר. ומלך נבוכדנצר לא יוכל לפרוץ את חומות ירושלים, בין אם זה מצד קדושתם או מצד חוזקנו, היא הסיר ואנחנו הבשר. לכן ינבא עליהם בן אדם, כמו שאתם אומרים, היא הסיר ואנחנו הבשר. אבל אני ארתיח את הסיר הזה. כן, כמו שראינו אחר כך את כל... אתם תהיו בתוכה לבשר, להתבשל בתוכה. ואז מגיע עשירי לחודש והוא ממשיך את משל הסיר. לא בקרוב, בנות בתים. רבי יוחנן אומר, אם אני הייתי באותו הדור, הייתי קובע במקום תשעה באב, בי' באב, את חורבן הבית. כי הבית נחרב בי', אמנם ההתחלה, הצתת האש הייתה בתשעה באב, אבל זה נחרב בי' באב, אני הייתי קובע. אומרת הגמרא ברבנן, למה קבעו בתשעה באב? אמנה הגמרא, וזו הכותרת של המוצר, התחלת דפורענות עדיפה. אנחנו כולם כבר מכירים את המושג, התחלת דגאולה. אבל טוב שנתחיל לרגע מהתחלת דפורענות עדיף, כך אומרת הגמרא. לא קובעים ביום שנשרף הבית, ביום שהציתו את האור, ולא ביום שהציתו את האור, ביום שבקעו את החומה, ולא ביום שבקעו את החומה, ביום שהתחלת, גם שאתה יכול ללכת בהתחלת. והתחלת זה עשירי לעשירי. עצם היום הזה, זה נקודת המבחן. שאתה יודע לזהות את הפורענות, לא שהיא כבר נמצאת, שזה too late, הרבה פעמים. כמו שאמרו נבוכדנצר, הטיטוס, מלך, בניין הרוס הרסת, קמח טחון טחנת. זה כבר, כשזה עוד היה, באפשר לתקן, התחלת דפורענות שבא מלך נבוכדנצר. ואמרתי לכם, אל תהיו סיר, אם אתם תהיו, אם אתם תחשבו שאתם בתור סיר שמגן עליכם, אין מי שמגן עליכם. מי הסיר ואנחנו הבשר הזה? אתם תהיו בשר להתבשל בתור. התחלת דפורענות, כשדגל שחור מתחיל להתרומם מעל, אז לא לך, תגיד, לא בקרוב. זה לא יכול לקרות. זה כבר מביא אותנו כל כך קרוב, איזשהו לקחים מהשאר. ואנחנו האחרונים שיכולים לשפוט חלילה, עד שתגיע למקומו, מה אנחנו היינו עושים. אבל אין לנו את הזכות לא ללמוד לקח מהחורבן הגדול של עם בני ישראל, 6 מיליון, של נורות האזהרה, הסמך מלך בבל כבר היה שם, אם זה בחוקי נירנברג, כמה שנים כבר לפני כן, ליל הבדולח, שהיה כבר הרסו את כל ה... ועוד אנשים יכלו לצאת ו... היה לא רק דגל שחור, היה גם אור גדול שהתחיל לזרוח. חיבת ציון, הקונגרס היהודי, השיבה לארץ ישראל. אבל נגיד שזה מעלה גדולה למי שיצטרף לזה. גם מי שלא בא מצד העלייה כבר לארץ ישראל, שקדוש ברוך הוא הכין תרופה למכה, רק מצד הדגל השחור של הרבה פעמים פורענות, של... לא בקרוב. לא יכול לקרות, קשה להאמין, לא נותנים למציאות, לעובדות, לבלבל את המציאות, את הסברות שלנו. וזה לקח שהיום הרבה פעמים מביאים אותו כחלק מיום השואה על הנושא של הקם להודחה שכם להורות, בנושא של איראן ותקיפה, כל מה שקשור. דוגמה אחת מצוינת הייתה לנו, כשבאמת קמו להרבנו לה, במלחמת ששת הימים. והיום הזה שהשכמנו ויצאנו להתקפה נגדית, לא חיכינו ולא הגענו, לא הגענו צבא הגנה. היינו צבא התקפה כשצריך לעלות להתקפה, אז עולים להתקפה ויודעים לקחת את גורלנו ולא לסמוך. אין את תרבות הסמוך הזה. אז זה דבר נרחב שבדרך כלל מדברים עליו, אני רוצה ככה כך זה מקום יותר פנימי, רוחני שלנו. לעבור עם זה לתרגום התורה ליוונית. שהוא גם כן כחלק מהעשרה בטבת.
שהוא מצור. אז מה כל כך חמור בתרגום התורה ליוונית? אפילו יש בזה משהו יפה שבעיני כל העמים. אז אם זה היה פרויקט של משה רבנו, הואיל משה ביאר את התורה הזאת ב-70 לשון לכל העמים, זה רחב. אבל אם אנסה לי לכתוב, תלמי המלך לקח 70 זקנים, שם אותם ב-70 חדרים, ישבה בין הכתבים, אם יוון הם אלה שמזמינים את התרגום בכוח, אז פה אנחנו יש לנו מה לפחד. פה זה כחטא האמת. פה חשיכה יורדת לעולם וצריך להבין את המצור הזה שיש. לא מזמן עברנו את חנוכה ודיברנו רבות על החוכמה היוונית והפילוסופיה היוונית והרציונליות, ושפתאום ותפקחנה עיני האדם והתחיל להכיר את הטבע ולכתוב את הטבע לצרכיו. והתורה, שהיא איזושהי נבואה, שהיא איזושהי חוכמה אלוקית, שהייתה אצל אליטה מיוחדת והעם היה מחויב לה והכיר אותה, אבל פתאום מבחוץ התחילו רוחות של חוכמה ודעת והבנה ומדע וגוף וספורט וכל הדברים שהתחילו כבר אז ביוון, חוכמה יוונית, לשון יוונית. אז כל אדם ישראל מסוגל יותר בתוכו, והפחד מתחיל ברגע שמת... אז יש אנשים שלפעמים חצו את הקווים והלכו לה. התייבנו בצורה כזאת אחרת. אבל איפה החשש שיתרגמו את התורה ליוונית? שעכשיו גם התורה תהיה. לא יהיה תורה לחוד ויוון לחוד, ואנשים יבחרו מה הם רוצים. פתאום יש... תרגום התורה ליוונית. זה לא רק במובן הטכני שיודעים לקרוא את התורה, זה לא בשביל התורה. זה בשביל שעכשיו אפשר לעשות, לתקן את התורה, לעשות רפורמות לתורה, להתאים אותה ליווניות. זה מה שיוון רצו, ואחר כך המתיונים רצו לתרגם את התורה. זה לא שאנחנו נגד התורה, זה כתוב בתורה. עכשיו אתה פתאום רואה, אם מתרגמים את התורה ליוונית, במובן היותר רחב של העניין, אז זה קצת המצור. המצור זה, ועוד מעט יפרצו את זה. ואחרי שיפרצו את זה, גם יחריבו את זה. כל האור של התורה, כל ההיגיון הנבואי של התורה, המשמעות של התורה. התורה פתאום תהפך להיות ברגע שמתרגמים את התורה ליוונית. בוא נגיד את זה בשפת המחשבית שלנו, כמו... כשאדם יש לו מערכת לפעמים אמביוולנטית, כפולה בין היות האמוני שלו לבין בחוץ. גם רגלנו לפעמים נמצאים רגל אחד נמצאת עמוק בתוך התורה, זה לא רגל זה. ויש לנו גם אנטנות שקולטים את החוכמה מבחוץ ואת ההיגיון הזה, לא? אבל יודעים לפעמים להבדיל. ברגע שיש משיכה, הפרת איזון, אני אומר, ומשיכה גדולה על התפיסה והתרבות, החשיבה היא רציונליסטית, והמוסר הוא כזה. אמה, שאני בתוך עולם של מסורת, מחויבות, דתית, משפחה כזאת. אז יש נטייה, הרבה פעמים, כדי לא לחיות עם הפער, עם הדיסוננס הזה, לצמצם את הפערים, על ידי לתרגם את התורה, לתרגם את התורה ליוונית, או היום למערבית, או קודם כל, הנקודת הנחה היא כאילו שיש איזשהו מוסר, מוסר אנושי, חצוב בסלע, כאילו, והתורה משהו לא כך מסתדר, אז אנחנו מוצאים כלים ודרכים לתרגם את התורה הזאת לחוכמות שנמצאים בחוץ. או להגיד גם זה תורה, וגם זה תורה, וכל דבר הופך להיות תורה, ופתאום התורה הופכת להיות תורה חוצית. וזה הסרה, זה התחלת הדפורנות. אחר כך כבר מגיעים פורניות, שאנשים לוקחים את התורה והופכים אותה, עושים אותה קרדום, ועושים אותה פלסטר, וכבר משתמשים בתורה לכל מיני דברים הכי לא נכונים. זה כבר חורבן עצמו, אבל אנחנו כרגע בהתחלת. הצום, ההתעוררות הגדולה, זה לראות כבר שברגע שמתרגמים את התורה, שקוראים את התורה בשפה אחרת, ולא מצליחים, לשמר את הקודש של התורה, את האמונה של התורה, את העומק והאור הגדול של התורה, החיות של התורה. טוב, זה השבע, מה התיקון? לא נשאר רק עם שבע, התיקון הוא עזרה סופר. ופה אני אומר איזה טוויסט מסוים. ועוד שאולי עד עכשיו היה נשמע מהדברים שאנחנו אומרים, שהתיקון הוא איזשהו
נטורי קרתא, שמירת החומות, סגירת החומות, להגביע את החומות ולהגיד, לסגור מדפים ולהגיד, יהיה להם אשר להם, ולא אכפת לי גם לפתוח אנטנות או פרסקופ, להוציא ולהסתכל מה קורה כמו צוללת, מה קורה שם, ולקחת משם אליי, לא להוציא את זה החוצה. לקחת ו... אז דווקא אני חושב שעזרא הסופר מלמד אותנו את ההפך הדבר. ההפך של תרגום התורה ליוונית זה לא אי-תרגום ואיזושהי שמרנות שהיא סגירת מדפים, היא תרגום התורה ליהודית עכשווית. תרגום מקורי של התורה, שהתורה תתרגם את עצמה לשפה עכשווית, לאפשר... מתוך איזו הסתכלות מבחוץ, מה קורה וכולי, אבל תרגום על ידי עזרא הסופר. ובכן, עזרא הסופר שעסקנו בו לאחרונה, בהזדמנויות עכשיו, הוא מראשי ישיבת ציון, בית שני שהייתה הכנה לגולה ארוכה, המעבר מבית ראשון שהיה בית של קודש והשראת שכינה, להתחלתה של עם ישראל יוצא לגלות ומתחיל מלמטה את המהלך האלוקי. אז כתוב בגמרא מביאה שעזרא היה ראוי שתינתן תורה לידו. אבל בסוף לא ניתנה תורה לתות, למה שרבנו תורה? אבל השתנה הכתב על ידו. זה לא פחות מתרגום התורה. עזרא שינה את... הכתב שיש לנו היום בספר התורה זה כתב של עזרא. זה משה רבנו היה כתב עברי קדום מלופף, כך כתוב. עזרא תרגם את התורה, גם במובן הקונקרטי של העניין. שינה את הכתב של התורה, וגם במובן העמוק של העניין, כמו שהרב קוק מביא את זה בהקדמה לעניין, אני אזכיר משהו מזה, שהוא תרגם את התורה, עצה טרנפורמציה של התורה, שתהיה מותאמת לאיך שהוא הבין ותפס את ההנהגה האלוקית אחרי החורבן, פוסט חורבן, בית ראשון. שהיה כבר את כל החוכמות האלה שהתחילו לצוץ, והעם... בוא נראה את זה דברים בתוך עין הים. שם הרב קוק כותב שהוא מביא את ההבדל בין מ"ם פתוחה למ"ם סתומה. גם אני אגיד רמז בעניין הזה שהוא מביא את זה שם בהמשך, אני... רמז מאוד יפה. מ"ם פתוחה זה... כמו ביאור התורה, רחב, לבאר, כמו באר שמוציאה מים. ומ"ם סתומה, הריבוע הזה, זה יותר לפרש את התורה. פירוש יותר, לקחת את התורה ולפרש אותה. ההבדל בין ביאור לפירוש. הוא מביא בשם הרד"ק רמז יפה, שבכל התנ"ך כולו יש שני מ"מים שהתחלפו. מ"ם פתוחה ומ"ם סתומה. יש מ"ם שהייתה צריכה להיות פתוחה ונסתמה. חומות ירושלים המפורצות. ויש מ"ם למרבה המשרה ולשלום על קץ, שכתוב על תיאורים של ישעיהו הנביא המשיח, למרבה המשרה, במקום למרבה, באמצע מילה צריך להיות מ"ם פתוחה, תסתכלו בספר, יש שם מ"ם סתומה, למרבה, פתאום כתוב ריבוע בתוך למרבה. וחומות ירושלים אשר הן פרוצות, הן צריך להיות מ"ם סתומה, הן, מ"ם סופי. הם פתוחה פתאום לשם. בכל התנ"ך כאילו יש שני שגיאות חלילה, כן, פתיב. אומר, זה לא שגיאות, כמובן, זה המסורת שלנו, הם למסורת. זה שתי מ"מים שהתחלפו, צריכים להתחלף. חומות ירושלים אשר הם פרוצות, אז נפרצה המ"ם. ברגע שנפרצה המ"ם, נפרצה פתאום, אז הם, כאילו, בספר התורה יש איזה עדות מ"ם שנפרצה כזה. ואז נסתם אורות של משיח, למרבה המשרה, פתאום נסתם. אם נסתום את חומות ירושלים, של הם פרוצות, ונדע, אז נוכל לפתוח את אורו של משיח, למרבה המשרה, מרבה זה משום, מ"ם פתוחה פתאום, שיפתח לנו, אבל קודם כל צריך לסתום מלמטה, כדי שנוכל לפתוח אחר כך מלמעלה. וחלק מהשמרנות אולי של עזרא הסופר, לא היה רק איזה קיבעון מסוים, אלא לתרגם את התורה. הרב קוק מרחיב פה בעיניה קצת, על המפעל, על הפרויקט, של עזרא הסופר, מפורש בשום שכל, ככה מובן. שהוא פירש את התורה, הוא לא רק באר אותה במובן הרוחני שיכל לבלבל מאוד אנשים, אבל לא רק שמר אותה כמו שהייתה ותיקף אותה במין איזושהי סגוליות כזאת וחוקים כאלה של... אלא הוא זה שתיקן לקרוא את התורה בציבור,
עד אז לא היה כל עצמי בבית המקדש. הוא זה שתיקן יחד עם כנסת הגדולה את מפעל של התפילה לציבור הרחב. ועוד הרבה דברים שהעזרא מיסד על ידי פרשנות נכונה את, את התורה. פרש את התורה. הוא שינה את הכתב של התורה, אבל זה היה אותנטי. זה היה מקורי, זה לא היה כי יווניות, כי מול. אל נוכח מה שהיה מבחוץ, שהעם יורד פתאום לגלות, ועכשיו הוא יכול להתבלבל וכולי, אז עזרא ידע איך להביא את התורה ולעשות תרבות של תורה. בתוך לימוד התורה, לפרש אותה פרשנות נכונה. זאת אומרת, איפה שתרגום התורה היוונית, זה לא לעצום עיניים ולהגיד, אנחנו כמו ש... להחזיר את הדרה לישנה, איך היה פעם, ולנסות... כקדם, חדש עמנו כקדם מה שהפעם. כקדם, איך התורה מתקדמת? ולעשות את זה בצורה היותר נכונה. ופה זה בעצם קריאה... אני מרגיש גם אצלנו, פעמים שיש איזו דיכוטומיה, דיכוטומיה אחרת שני. שני כתבים. כשאנחנו לומדים תורה, אנחנו לומדים תורה בצד המחויבות, הסגולה, בבית המדרש, גמרא, דף יומי, עיון, בשפה של התורה. אנחנו מקבלים את זה שעכשיו אנחנו לומדים תורה. לומדים תורה, מה שלומדים תורה, מקבלים מצוות כתובה. אבל אחר כך כשאנחנו באים אל התרבות, ולעולם המחשבה, ואחר כך אל המוסר, הרבה פעמים הוא מושפע, כיוון שאת התורה אנחנו לא תמיד מפרשים את התורה, ומעדכנים את התורה לפי העכשוויות שאנחנו צריכים להבין. לא לתת לאחרים לפרש אותם. וזה בעצם ההזמנה של עזרא הסופר, התיקון של, של עשרה בטבת, של... יכול להיות שאם, אם אני חוזר לרגע יום השואה, ערב יום השואה, לפני קצת, שהיו קוראים עוד פעם את התורה, ומפרשים את התורה לפי הוויית הדור, לא רק מפחדים ושומרים וכל דבר חדש, מפרשים את התורה, איזה עזרא סופר כזה. והרב קוק הזה שפתאום ראה את התורה ופירש אותה לדורו, מאמר הדור. אז יכול להיות שדברים היו קוראים, אחרת קצת. במשחת מוסר, גם עורר את עצמנו, אני אומר פעמים, כשאנחנו לומדים תורה זה מצוין, אנחנו צריכים תורה בשפת המקום, מה שאומר. לומדים משהו, לומדים משהו, לומדים תוספות, צריך ביור מילים, צריך... וגם מותר לנו לפתוח, קצת לראות מה קורה בחוץ, להכיר, לקרוא כמובן. זה לא מותר, זה קיים את זה, אני נרצה לנו את זה. אבל את החומה שאנחנו נפרש, את הגשר, זה לא שהתרגום יעשה כדי להתיר לנו או להימשך אחר החוכמות והתרבויות ואיכשהו לנסות לעשות את זה בהיתר דרך התורה. אלא יש לנו תרגומים משלנו ותרבות משלנו שהיא מתחשבת, היא מתכתבת. מתכתבת אבל מפרשת לאורה את התורה וזו פרשנות יותר של התורה ולא לתרגם את התורה לשפה האחרת. להפוך את התורה לתרגום. מפעל של פרשנות, בין אם זה פרשנות אקטואלית לפעמים שקוראים, קצת מרחיבים, אתה קורא את התורה, אז פתאום אולי תר השריר, ואחר כך... יש שם הרבה, וזה מגיע לארון הספרים היהודי העכשוויים, ואתרים כאלה, ועיתונים כאלה, ועלוני שבת. זה מוזר שאני עושה את המקום. לעורר לקרוא עלוני שבת, אבל כן, אני בהחלט לא צריך בתפילה. אבל לא להגיד, או שאני לומד תורה, אז אני פותח עכשיו גמרא עם תוספות וראש וריב. אבל אם אני כרגע בזמן פנאי, אז אני רואה ככה וככה בטלפון. או אם אני קורא ספרים, כבר כשאני קורא ספרים, אני קורא רק איזה. יש כל שכבת הביניים, שהיא התרבות שלנו, הפרשנות שלנו, של אנשים טובים, מתוך בתי המדרש, מתוך ליבת ה-DNA של העם היהודי לדורותיו, שמתרגם לנו את התורה, לא מתרגם, מפרש לנו את התורה, בפרשנות, עם... שגם מכיר, ויש לו יד ורגל, גם בחוכמות השונות, בתרבויות השונות, ועשו מפעלים גדולים. לא מזמן ספרנו פה לרב שטיינזלץ, שהוא לא רק תרגם את התורה, את התלמוד, את הארמית. כל הפרויקט שלו, המפעל שלו, הספרים שהוא כתב. ואני אומר, יש היום נגישות מאוד גדולה מפורש בשום שכל. כאילו, לראות, לא רק ללמוד את התורה, אלא שהיא תתיישב על ליבנו, שזה יהיה מפורש לנו, שזה יהיה עדכני בעבורנו, שזה יהיה חלק בלתי נפרד מתרבות חיינו.
זה אולי לבנות את החומה בצורה נכונה. שהיא חומה מתרחבת, היא לא רק חומה מתבצרת, כי זה עזרא הבין שזה כנראה לא יכול לקרות. אם אתה או-או, אנשים לפעמים פתאום הולכים לאו השני. ואם יש... הוא תרגם את התורה ליוונית, אז אני אתרגם אותה, אני אכתוב את התורה. לא רק שהוא שינה את הכתב, אני אומר, הוא שינה את הדפוסים, את המחשבה. שפתאום הוציא את הריכוזיות של הקודש שהייתה במקדש, ופתאום ניסד תורה שבעל פה. התחלת של תורה שבעל פה. ועכשיו אנחנו התחלת של הקמת ראשית צמיחת גבולתנו. סך הכל 70 שנה, מה זה במונחים היסטוריים? אנחנו עדיין מקימי המדינה הזאת נמצאים בתוכנו. עדיין אין לנו איזה ביטחון כזה שזה לנו, זה לא יקרה, והמדינה הזאת לא פתאום יכולה... אנחנו... כי היום הזה אנחנו יודעים לאיזו אי יציבות שלטונית, בשלוש, מערכות בחירות, למרות קורונה, למרות... רואים שאנחנו לא תמיד נמצאים עם המובטחות הזאת שפורף, זה תלוי בנו, בעזרת השם, זה תלוי בנו. והמפעל הפרויקט שלנו הוא פרויקט של עזרא הסופר. זה מפורש בשום שכל. לפרש את התורה, להבין את התורה, לקרוא כתבים ודברים, שתהפוך את התורה לרלוונטית לחיינו. לא רק איזושהי פינה סגולית, יקרת ערך ככל שתהיה, אבל רק איזה משהו כזה של הצריך, הצורך הדתי, שנמצא באיזושהי פינת קודש, פינת הקודש שלנו. לתת, להרחיב אותה, ולקרוא אותה, ולהתעניין בה, ולהוסיף את הפן האישי לכל אחד בתוכה, שהתורה הזאת היא תפורש, והיא תוכל לקחת אחריות, ומדינה, ואיך להנהיג מדינה, ותהיה מדינה יהודית על ידי פרשנות, איך שהתורה צריכה להופיע לדורם, למאמר שלנו. וזה לא רק איזה גדולי אומה, זה כמו שאפשר עשה, לכל אחד. קריאת התורה בציבור, כל אחד יש לו שייכות ועוד בתורה שמפורש. בזכות כך, עוד פעם, בני עזרא הסופר, יקיים בנו דבריו של זכריה הנביא, צום הרביעי, צום החמישים וצום העשירי, יהפכו לבית ישראל, לששון ולשמחה ולבקשה.